אז מה קורה חברים, היום משחקים היום יש עוד סרטון חדש של רובלוקס. עכשיו, היום אנחנו נשחק קיק דה לקי בלוק. בוא נבדוק אם אני יכול לקנות משקולת חדשה. לא, אני לא יכול. אני יכול? לא. טוב, בואו נקרא לכם סיור בבייס שלי. אתם רואים? 1, 2, 3, 4, 5. הופה, נכון יש לי את הנתונים? חברים, אין לי אינטרנט, מה נעשה? חברים, בואו נחליף לברולסטארס. רוצים אני אעשה לכם פה סרטון ראשון של ברולסטארס? אז תגידו לי, עכשיו נשחק. איזה כיף לשחק ברולסטארס. איזה כיף לשחק ברולסטארס. אוקיי, בוא נשחק שוד, לא, סולו עם אלגר. יאללה, בוא נתחיל. יאללה, משחקים. איזה כיף להגיע. איזה כיף. אבל למה התגובות, עכשיו אני רוצה שהתגובות שלי יהיו פתוחות. תמיד אני רוצה שהן לא יהיו פתוחות. עכשיו אני אפתח לכם אותם בסרטון הזה, בסדר? ואם זה לא יהיה פתוח, אז יש לי תקלה. בואו לפה. בואו לפה. אם יש תגובות, כולם תכתבו, כל מי שרואה את הסרטון, שיכתוב בתגובות חתול, בסדר? אוקיי. יאללה, יאללה, נו מת. תמות, תמות, תמות. לא, אתה לא תקרא בי. פאק. טוב, מקום 5. טוב, אז זה היה כל היום. אני יודע, זה היה קצר. אבל אני אמשיך לכם אותו מחר. לא מחר, עוד כמה דקות. זה שעה, שעתיים.